ברוכים הבאים לפרק הראשון של הזכותון המצולם למפגין. פעמים רבות פונים אלינו פעילים ושואלים האם להפגנה שהם מתכננים נדרש רישיון מהמשטרה. פעילים אחרים מקבלים שיחות טלפון ששוטרים מנסים לשכנע אותם לא לקיים פעילות מחאה כלשהי ללא קבלת רישיון מהמשטרה. במקרים אחרים שוטרים מגיעים להפגנות ומנסים לפזר אותן בטענה שמדובר בהפגנות לא חוקיות שלא קיבלו את רישיון המשטרה. בפרק הזה אני אנסה לענות על השאלות החשובות שעולות בקרב מפגינים ומארגני הפגנות בנושא רישוי הפגנות. הדבר הכי חשוב שצריך להבין, לא לכל הפגנה ופעילות מחאה נדרש רישיון. רישיון נדרש רק אם מתקיימים כל שלושת התנאים הבאים. 1. משתתפים בהפגנה 50 איש או יותר. 2. היא נערכת תחת כיפת השמיים. 3. היא כוללת תהלוכה או נאומים מדיניים. החוק אינו מגדיר מהם נאומים מדיניים, אבל בית המשפט קבע כי הנפת שלטים, קריאת סיסמאות ושימוש במגפון אינם מהווים נאום. מכאן שלא נדרש רישיון להפגנה שמתקיימת תחת כיפת השמיים, אשר אין בה נאומים או צעדה, גם אם משתתפים בה למעלה מ-50 בני אדם. שימו לב, באזור משכן הכנסת נדרש רישיון להפגנה מכל סוג שהוא. אז הבנתי שלהפגנה שאני מתכנן נדרש רישיון. איך מקבלים רישיון להפגנה? אפשר להגיש בקשת רישיון להפגנה בכל תחנת משטרה, באמצעות מילוי טופס שנמצא בתחנות המשטרה ובאתר האינטרנט של המשטרה. את הבקשה צריך להגיש 5 ימים לפני קיום ההפגנה. אם ההפגנה דחופה, אפשר לבקש לזרז את האישור. עם זאת, כשמדובר בהפגנה מתוכננת, מומלץ להגיש את הבקשה מוקדם ככל האפשר, כדי להותיר זמן להתמודדות עם סירוב להתיר את קיומה, או עם תנאים בלתי סבירים שהתנתה המשטרה לאישור. חשש לסכנה לפגיעה קשה בשלום הציבור או בסדר הציבורי, למשל בשל מחסור בכוח אדם של המשטרה להבטחת ההפגנה, או חשש להתנגדות להפגנה מצד ציבור אחר או מהפגנות נגד, לא מצדיק סירוב לתת רישיון להפגנה, אלא אם קיימות ראיות קונקרטיות שמצביעות על ודאות קרובה לפגיעה קשה בשלום הציבור או בסדר הציבורי. גם כשיש ראיות כאלה, המשטרה חייבת לנקוט בכל האמצעים שעומדים לרשותה על מנת לאפשר את קיום ההפגנה על אף הסכנה הצפויה. למשל, להגביל את משך ההפגנה, את מיקומה או את אופייה. מפקד המחוז לא רשאי להתחשב בדעות המפגינים או בנושא ההפגנה בעת קבלת ההחלטה. עם זאת, הוא רשאי לבדוק האם בקיום ההפגנה יש עבירה פלילית, ואף לסרב לתת רישיון להפגנה שכרוכה בעבירה כזאת, למשל הסתה לאלימות, גזענות וכיוצא באלה. הפגנות עלולות לפגוע בשגרת החיים של התושבים שמתגוררים באזור ההפגנה, ואפילו לפגוע בחופש התנועה של העוברים והשבים. עובדות אלה כשלעצמן אינן סיבות לדחות את ההפגנה או להזיזה למקום אחר. המשטרה יכולה לדרוש שינויים במסלול ההפגנה, להגביל את מספר משתתפיה ולהתנות תנאים נוספים לקיומה רק כאשר מתקיימות נסיבות מיוחדות. המשטרה יכולה להתנות תנאים לקיום ההפגנה, אך החוק אינו מפרט את התנאים האלה. בית המשפט אישר כי המשטרה רשאית לבקש הצגת אישור ממחבי אש ומדה, ובמקרים שבהם מוקמת במה, אף אישור מהנדס קונסטרוקציה וחשמל. תנאי מקובל נוסף ומינוי סדרנים מטעם המארגנים, כל עוד שהדבר לא מטיל עליהם מעמסה כספית בלתי סבירה. בנוסף, המשטרה מבקשת בדרך כלל אישור של מהנדס בטיחות, אך היא לא רשאית להטיל על המפגינים את האחריות על השגת האישור ואת עלויות עבודתו של מהנדס בטיחות או של השוטרים שיאבטחו את ההפגנה. לעתים נדרשים המאפגנים להתחייב שלא יוצגו או יושמעו בהפגנה מסרים מסוג מסוים, למשל שלא יושמעו מסרים שפוגעים בשמה של מדינת ישראל. אין בסיס לשום דרישה שקשורה לתכנים של ההפגנה. ברור שאסור להשמיע תכנים שמהווים עבירה פלילית, כמו הסתה לאלימות או הסתה לגזענות, אבל זה לא קשור לרישיון להפגנה. כמו כן, למארגנים אין אפשרות לשאת באחריות להתנהגותם של כל משתתפי ההפגנה, וכדאי לסרב לתנאי כזה
על מנת להימנע ממצב שבו התחייבות כזו תשמש עילה לפיזור ההפגנה. חשוב להבין שאין חובה על מארגני ההפגנה לתאם מראש עם הרשות המקומית, והתניית רישיון הפגנה באישור הרשות המקומית איננה חוקית, כי אין בדין כל סמכות, כל מקור סמכות לדרישה כזאת. הסמכות לאשר הפגנות נתונה למשטרה ולמשטרה בלבד. במקרים שבהם ההפגנה כוללת הקמת במה ומופעים, עשויה המשטרה להתייחס להפגנה כאל אירוע תחת כיפת השמיים, כגון מופע אומנים. ההבחנה בין אירוע שנחשב להפגנה, למרות שהוא כולל סממנים של אירוע בידור, לבין מופע אומנים, אינה כל כך ברורה. אם הדבר אפשרי, רצוי להתייעץ עם עורך דין לפני הפנייה למשטרה לקבלת רישיון. בכל אופן, מומלץ כי מארגני המחאה יבהירו בעת הגשת הבקשה לרישיון, כי מדובר באירוע מחאה, גם אם משתתפים בו אומנים. מותר לקיים הפגנות או משמרות מחאה מול בתים פרטיים של אנשי ציבור, ועל הפגנות אלה חלים הכללים הרגילים בנושא רישוי הפגנות. עם זאת, בהנחיות של היועץ המשפטי לממשלה בנושא חירות ההפגנה, ישנם כמה כללים שמנחים את המשטרה כיצד לפעול במקרים אלה. כאשר מתבקש רישיון להפגנה מול ביתו של איש ציבור, שמשמש אותו אף בעבודתו הציבורית, על המשטרה לערוך את האיזונים הנדרשים בין הזכות לחופש הביטוי מחד לבין הזכות לפרטיות, גם של השכנים. אם ההפגנה טעונת רישיון ומתבקש אישור להפגנה מול ביתו הפרטי של איש ציבור, להבדיל ממעון רשמי כמו בית הנשיא או בית ראש הממשלה, המשטרה יכולה לסרב להעניק רישיון להפגנה אם קיימות חלופות אפקטיביות לערוך את ההפגנה במקום אחר, כגון מול משרדו. אם מתקיימת משמרת מחאה מול ביתו הפרטי של איש ציבור, כלומר הפגנה שהיא לא טעונת רישיון, המשטרה יכולה לבקש מהמפגינים להתפנות תוך זמן קצר, שיקבע בהתחשב בהפרעה לשכנים שגורם את המחאה. הנחיות היועץ המשפטי מבחינות בין עובד ציבור שהוא נבחר ציבור, לעובד ציבור שאינו נבחר ציבור. לא יותרו הפגנות מול ביתו של עובד ציבור שאינו נבחר ציבור. הניסיון מלמד כי ניתן לשאת ולתת עם המשטרה על תנאי הרישיון. אם אין הסכמה, אפשר לעתור לבגץ. למשטרה אין סמכות לזמן לתחנות המשטרה אזרחים, כאשר המטרה היחידה היא לעמוד על כוונותיהם של פעילים שמתכננים פעילות מחאה ולקבל מידע על תוכניות כאלה. זימונים מסוג זה מהווים ניצול לרעה של סמכויות החקירה שנתונות למשטרה, שתכליתן היא לחקור עבירות ולטפל בפשיעה. למשטרה גם אין כל סמכות להניע אזרחים מפעילות מחאה עתידית באמצעות קיום שיחות טלפון איתם, שכל מטרתן היא להרתיע אותם מהשתתפות במחאה לגיטימית. גם מפכ"ל המשטרה שותף לדעה זו, וקבע שאם שוטר ממשטרת ישראל יעשה שימוש בהליך ההידברות על מנת להניע את משתתפי המחאה מלממש את זכותם להפגין, וחמור מכך, ינקוט בלשון מאיימת ובהפעלת לחץ פסול לצורך כך, הרי שפעל שלא כדין, והוא צפוי לעמוד לדין משמעתי המתחייב בנסיבות העניין. מכאן, אדם שזומן לחקירה במשטרה על מנת לברר את כוונות המחאה העתידיות שלו, או הופעל עליו לחץ מכל סוג שהוא, כדי שימנע מלהשתתף בפעולות מחאה, יכול להגיש תלונה ליחידת תלונות הציבור של המשטרה. תם החלק הראשון שמדבר על רישוי הפגנות, בחלק השני נדבר על התנהלות במהלך הפגנה. ברוכים הבאים לחלק השני של הזכותון המצולם למפגין. אז בחלק הראשון כבר הבנו מתי נדרש להוציא רישיון למשטרה. עכשיו אנחנו מגיעים לחלק שבו ההפגנה מתקיימת בפועל. בהפגנה שקיבלה רישיון, מותר למפגינים לעמוד או ללכת במקומות ציבוריים, גם אם הדבר מפריע במידת מה לתנועתם של הולכי רגל
או כלי רכב. זה לא אומר שמותר לחסום כבישים מבלי שהמשטרה אישרה לחסום אותם. חובת המשטרה היא להבטיח את ההפגנה, לשמור על ביטחון המפגינים ולסייע למימוש הזכות להפגין. המארגנים והמפגינים מצידם נדרשים לשמור על קיום תנאי הרישיון ועל הסדר. קציני משטרה רשאים להורות על פיזור הפגנה רק במקרים הבאים. או שההפגנה שחייבת רישיון מתנהלת ללא רישיון, או שהמפגינים מפרים את תנאי הרישיון, או שההפגנה מסכנת את הציבור, או שמשתתפי ההפגנה נוהגים באלימות. התנהגות אלימה של מתנגדים להפגנה אינה עילה לפיזורה, אלא אם יש חשש ממשי של סכנה לשלום הציבור. המשטרה חייבת לעשות את כל המאמצים כדי להגן על המפגינים מפני אלימות הקהל. המשטרה נדרשת לפעול בהתאם לכללי פיזור מוסדרים. תחילה, היא צריכה להודיע למפגינים שההפגנה היא לא חוקית, מכיוון שאין לה רישיון או שהמארגנים לא עמדו בתנאיו. בשלב הזה, השוטרים יכולים לבקש מהמפגינים לעמוד בהגבלות שנקבעו ברישיון, במידה וקיים רישיון, או להציע למפגינים חלופות אחרות שיאפשרו את המשך ההפגנה תוך צמצום ההפרעה הנגרמת. למשל, להתרחק 100 מטרים מהמקום שבו הם נמצאים, או להתפנות מן הכביש של המדרכה. לאחר מכן, המשטרה צריכה לבקש מהמפגינים להתפזר תוך זמן קצר. ניתן לנסות ולנהל מסע ומתן על משך זמן הפיזור. הוראה לפיזור הפגנה שלא מצריכה רישיון, רק בשל היעדר רישיון, איננה חוקית. גם חשש לא מבוסס להפרת הסדר הציבורי, במיוחד אם הוא מתמקד בתקופות עוינות של עוברים ושבים או מתנגדי הפגנה, הוא לא בסיס חוקי להוראת פיזור. יחד עם זאת, מפקד משטרה שחושב בטעות שהוראת הפיזור ניתנה כדין, עלול להפעיל כוח על מנת לפזר את המפגינים. ולכן במקרים כאלה מומלץ ליצור קשר עם מפקד המשטרה בשטח ולנהל איתו דיאלוג מנומס בניסיון להסביר לו את חוסר החוקיות של ההוראה להתפזר. לשוטר מותר להפעיל כוח בהפגנות במקרים מסוימים. למשל, לצורך ביצוע מעצר חוקי כשהמפגין מתנגד או מנסה לחמוק, או לצורך פיזור התקהלות פרועה שמסכנת את הציבור, או כשהשוטר מותקף, או כשהוא מנסה למנוע פשע. בכל מקרה, הכוח שמפעילה משטרה חייב להיות מידתי ומוגבל להשגת המטרה שבגינה הופעל. שימוש בכוח על ידי שוטר במסגרת מילוי תפקידו שלא לצורך או שמעל הנדרש הוא אסור, ועלול לעלות לכדי עבירה פלילית מסוג תקיפה. תלונות על עבירות פליליות מצד שוטרים, לרבות שימוש לא מוצדק או מופרז בכוח, אפשר להגיש למחלקה לחקירות שוטרים, מח"ש. על התנהגות לא נאותה של שוטר, כמו אי ענידת תג זיהוי, סירוב להזדהות או כל שימוש אחר לרעה בסמכות שעלול להוות עבירת משמעת, אפשר להגיש תלונה ליחידת תלונות הציבור של המשטרה. לצורך התלונה כדאי לתעד כמה שיותר פרטים על הופעתו של השוטר, וכן את המקום והשעה המדויקים שבהם נתקלתם בו. במקרים מסוימים, אי הזדהות השוטר עלולה להפוך את פעולתו לבלתי חוקית. צילום והסרטה שמבצעים מפגינים במהלך הפגנה, או במקרה של התקלות בין שוטרים לבין מפגינים, הוא חוקי. הגבלה על צילום מותרת רק כאשר יש בצילום כדי להפריע לפעולת השוטרים. דרישת המשטרה להפסיק לצלם או בקשה למסור לידי השוטרים את המצלמה נעשית במרבית המקרים בחוסר סמכות ועליה ניתן להגיש תלונה ליחידת תלונות הציבור של המשטרה. בניגוד לטענה שנשמעת לא אחת מצד שוטרים, שימוש במגפון בהפגנות הוא חוקי ואין צורך לקבל רישיון מראש. עם זאת, שימוש יומיומי במגפון במהלך משמרת מחאה קבועה עשוי להוות מטרד מתמשך לציבור ולהטות את הכף נגד מפגינים באיזון שבין הזכות להפגין לבין אינטרסים אחרים של הציבור. תם החלק השני שמדבר על התנהלות במהלך הפגנה. בפרק הבא נדבר על עיכוב, מעצר וחקירה.
ברוכים הבאים לחלק השלישי של הזכותון המצולם למפגין. לפעמים המשטרה לא מסתפקת בפיזור ההפגנה, אלא מעכבת ועוצרת מפגינים במהלכה. עיכוב הוא אמצעי להגבלת חירותו של אדם לנוע באופן חופשי, שנובע מחשד שבוצעה עבירה או כדי למנוע ביצוע של עבירה. שוטר רשאי לעכב אדם בשטח או לדרוש ממנו להתלוות אליו לתחנת המשטרה באחד מהמקרים הבאים. 1. קיים יסוד סביר לחשש שהאדם עבר עבירה או מתכוון לעבור עבירה שעשויה לסכן בני אדם אחרים. 2. כאשר האדם היה עד לביצוע עבירה לצורך מסירת מידע שנוגע לביצוע עבירה. 3. כדי לברר את זהותו וכתובתו או לצורך עריכת חיפוש או כדי לדרוש מהאדם הצגת מסמכים. שוטר המעכב אדם חייב להזדהות, להודיע לאדם שהוא מעוכב ולהסביר לו את הסיבה לעיכוב. אסור לעכב אדם או כלי רכב ליותר משלוש שעות. בעיכוב מספר רב של אנשים, רשאי הקצין הממונה להאריך את משך העיכוב לפרק זמן נוסף שלא יעלה על שלוש שעות נוספות מנימוקים שירשמו. במהלך עיכוב אסור לאזוק את המעוכב. עיכוב יכול להתבצע בשטח, אבל כשאדם נעצר, על השוטר לקחת אותו מיד לתחנת המשטרה, למעט במקרים חריגים. עיכוב יכול להימשך עד 3 שעות, או כפול במקרים מסוימים. מעצר יכול להימשך עד 24 שעות לפני הבאה בפני שופט. תוך 24 שעות מרגע מעצר, חובה על המשטרה לשחרר את העצור, או להביא אותו בפני שופט אם היא רוצה להאריך את מעצרו, למעט במקרים חריגים שבדרך כלל אינם רלוונטיים לעצורי הפגנות. אדם הנחשד בביצוע עבירה נהנה מחזקת החפות כל עוד לא הוכחה אשמתו במשפט פלילי. ולכן מעצר אינו אמור לשמש עונש, אלא אמצעי הננקט במקרים חריגים שבהם החשוד מסכן את ביטחון הציבור או עלול לשבש את החקירה. על פי החוק, שוטר יכול לעצור מפגין ללא צו, במקרים שבהם יש לו חשד סביר לכך שהוא עבר עבירה שמצדיקה מעצר. זאת עבירה שהעונש המרבי עליה גבוה משלושה חודשי מאסר, ומתקיימים אחד או יותר מהתנאים הבאים. 1. המפגין עלול לסכן את ביטחונו של אדם, את ביטחון הציבור או את ביטחון המדינה. 2. יש יסוד סביר לחשש שהמפגין לא יופיע לחקירה שיזומן אליה. 3. יש יסוד סביר לחשש שאם מעצרו יגרום לשיבוש הליכי משפט, ובכלל זה השפעה על עדים או פגיעה בראיות. 4. האדם עוכב על פי דין ואינו מציית להוראות השוטר על פי סמכות העיכוב. זכרו, על פי החוק אין לעצור אדם אם אפשר להסתפק בעיכובו. כל שוטר, אם מתקיימים התנאים למעצר שפירטתי קודם. שוטר שמבצע מעצר חייב להזדהות ולהודיע לאדם שעוצר אותו ולפרט מהי סיבת המעצר, לקחת אותו מיד לתחנת המשטרה ולהביאו בפני הקצין הממונה בתחנה. אי עמידה באחד מהתנאים הללו עלולה להפוך את המעצר לבלתי חוקי. כאשר המעצר אינו חוקי או שאינו עומד בכל הדרישות שפורטו לעיל, יש לך זכות להתנגד למעצר. זכות זו מאפשרת לך להשתמש בכוח סביר כדי להשתחרר מהמעצר. הכוונה בכוח סביר היא כוח שאינו עולה על הכוח שנדרש כדי להשיג את המטרה. בנוסף, הוא צריך להיות פרופורציונלי לכוח שמפעיל השוטר עלייך. אם במהלך ניסיונך להשתחרר תוך שימוש בכוח ממעצר, אגזמת בתגובותייך והשתמשת בכוח שאיננו סביר, את עוברת עבירה של התנגדות למעצר. ההבחנה בין מעצר חוקי שלא מקנה זכות להתנגד בכוח סביר לבין מעצר שאינו חוקי ונותן זכות כזאת היא מורכבת מבחינה משפטית ולעיתים מתבררת רק בדיעבד במסגרת דיון המעצר בפני שופט. לכן צריך לקחת בחשבון את הסיכון כשמשתמשים בכוח שבסופו של דבר המעצר יוכר כחוקי וההתנגדות לא. לעצור יש זכות שתימסר הודעה ללא שיהוי על מעצרו ועל מקום ימצאו לאדם קרוב לו ולאורך דין,
ולמעט בנסיבות חריגות שאינן רלוונטיות לעצורי הפגנות בדרך כלל. המשטרה חייבת לאפשר לו להיפגש עם עורך דין ללא דיחוי ועוד לפני חקירתו, אלא במקרים חריגים מאוד. הפגישה תתקיים ביחידות, בתנאים המבטיחים את סודיות השיחה. כל עצור זכאי לבקש מהמשטרה להתקשר לסנגוריה הציבורית ולבקש עבורו סנגור שיכול לבוא לבקרו במעצר ולעיתים אף לייצגו בדיון בערכת מעצרו או בשחרורו בתנאים לאחר שתתבדק זכאותו לקבלת ייצוג. גם עצור אשר אינו עומד בקריטריונים האלה יכול לבקש מבית המשפט כשהוא מובא בפני שופט למנות לו סנגור מהסנגוריה, ובמקרים רבים מאוד בית המשפט נענה לבקשה. שימו לב שבבתי המשפט שדנים בערכות מעצר יש סנגור תורן אשר אמור לפגוש את העצורים שמעוניינים בכך, לבדוק את הזכאות שלהם ולייצג אותם אם הם נמצאו זכאים או אם בית המשפט מינה אותם. חובה להביא עצור בפני שופט בתוך 24 שעות מרגע מעצרו, למעט במקרים חריגים שאינם רלוונטיים בדרך כלל לעצורי ההפגנות. עצור הזקוק לטיפול רפואי זכאי לקבלו. החוק קובע כי חקירת חשוד תתנהל בשפתו או בשפה שהוא מבין ודובר, לרבות שפת סימנים. לעמדת המשפטנים באגודה לזכויות האזרח, הזכות להיפגש עם עורך דין חלה גם כאשר אדם מעוכב, ולכן כבר בשלב העיכוב מותר לדרוש מהשוטר להודיע על כך לעורך דין ולדרוש שבקשה זו תירשם. רוב הסיכויים שהבקשה תיענה רק לאחר המעצר עצמו. בתחילת החקירה על השוטר לידע את הנחקר בדבר החשדות נגדו, בדבר הזכות לשתוק בחקירה ובדבר הזכות להיוועץ עם עורך דין. המשטרה יכולה להתנות את שחרורו של אדם ממעצר בהסכמתו לתנאים מגבילים שונים, ובהם תשלום ערבות, חובת הודעה על שינוי מען המגורים או העבודה, איסור יציאה מהארץ והפקדת דרכון לתקופה שלא תעלה על 3 חודשים, איסור כניסה לאזור או ליישוב, או חובת הימצאות או מגורים באזור מסוים לתקופה שלא תעלה על 15 יום, איסור לקיים קשר עם אדם לתקופה שלא תעלה על 30 יום, ומעצר בית לתקופה שלא תעלה על 5 ימים. לעמדת משפטנים באגודה לזכויות האזרח, תנאים מקבילים שכוללים איסור על השתתפות בהפגנות או הרחקה כללית מהפגנות, פוגעים שלא כדין בזכות למחאה. עמדה זו התקבלה במספר פסקי דין. אם אין הצדקה למעצר מלכתחילה, אין שום סיבה שאדם יסכים לתנאי הרחקה כאלה. וגם אם הייתה הצדקה למעצר, עמדתנו היא שאין מקום להטיל תנאי הרחקה הפוגעים בחופש הביטוי של האדם, אם אין סכנה ממשית שהדבר דרוש כדי למנוע הפרה של הסדר מצידו. אם נדרשת להסכים לתנאי שחרור כאלה, אתה זכאי שלא להסכים, אבל הדבר עלול לגרור את המשך מעצרך עד להבאתך בפני שופט. בית המשפט מוסמך להטיל מגבלות לתקופות ארוכות יותר מאלה שמוסמכת המשטרה. אפשרות אחרת היא להסכים ולאחר השחרור להגיש ערר על התנאי לבית המשפט. ערר על תנאי השחרור שנקבעו בידי המשטרה ניתן להגיש לבית משפט השלום, וערר על תנאים שקבע בית משפט השלום ניתן להגיש לבית המשפט המחוזי. כדאי, אם אפשר, להיוועץ עם עורך דין לפני החתימה על התנאים המקבילים כדי להבטיח את סבירותם. בתי המשפט כבר חייבו את המשטרה לפצות מפגינים שנעצרו או עוכבו שלא כדין. תם הפרק שמדבר על עיכוב, מעצר וחקירה. בפרק הבא נדבר על התנהלות מול רשויות מקומיות. ברוכים הבאים לחלק הרביעי של הזכותון המצולם למפגין. פעמים רבות אנו שומעים על התערבותן של רשויות מקומיות בפעילויות מחאה של אזרחים, בטענה שאלה מנוגדות לחוקי עזר שונים שעוסקים בסדר ובניקיון במרחב הציבורי. בפרק הזה ננסה לשפוך אור על סמכויותיהן של הרשויות המקומיות להתערב בפעולות ביטוי ומחאה במרחב הציבורי.
אין צורך בהוצאת אישור מראש לחלוקת אלוני מחאה. פעולה זו היא נגזרת של הזכות לחופש הביטוי, ובית המשפט קבע כי זהו אמצעי שראוי להגנה מיוחדת, מאחר שזו דרך זולה ונגישה להפצת מידע, ולעיתים זאת הדרך היחידה של אוכלוסיות מוחלשות לממש את זכותן לחופש הביטוי. בתי המשפט ביטלו כנסות שהוטלו על מחלקי גרוזים מחאתיים ברחבי העיר. רשויות מקומיות שונות טוענות שיש לפנות אליהם ולבקש רישיון מראש להצבת שלטי מחאה, ולעיתים אף מסלקות את השלטים וכונסות את האדם שהניח אותם מבלי שהוציא רישיון. לעמדת משפטנים באגודה לזכויות האזרח, לאור מעמדו של חופש הביטוי, יש לפרש בצמצום את חוקי העזר של הרשויות המקומיות באופן שאינו דורש רישיון להצבת שלטים בעלי אופי פוליטי. רק כאשר השלט שנתלה הוצב במקום שהפריע הפרעה קשה וניכרת לציבור, למשל חסם מדרכה במשך זמן רב, קמה לרשות המקומית סמכות לסלקו. בית המשפט קבע כי על הרשות המקומית לאפשר תליית מודעות מסוג זה. אולם הרשות היא אחראית לתלות את המודעות על גבי לוח המודעות, ולכן יש לפנות בבקשה לרשות המקומית על מנת לקבל אישור לתליית המודעות. המצב המשפטי בסוגיה הזו אינו ברור. הקמת אוהלי מחאה הוקרה על ידי בתי המשפט כצורת מחאה לגיטימית. אין איסור מפורש בחוק על הקמת אוהלי מחאה בשטחים ציבוריים. עם זאת, רשויות מקומיות שונות טוענות כי חוקים העוסקים בשמירת הסדר והניקיון מחייבים קבלת רישיון מראש מאת הרשות המקומית לפני הקמת האוהל, ואף מציבות תנאים מכבידים לקבלת הרישיון. במקרים רבים, מפרקות הרשויות אוהלים שהוקמו ללא אישורן מיד לאחר הקמתם, ולעיתים אף מחרימות ציוד ששימש את המפגינים להקמת האוהל. לעמדת האגודה לזכויות האזרח, אין צורך בהוצאת אישור מראש להקמת אוהל מחאה. אולם, אם האוהל שהוקם גורם לפגיעה קשה וממושכת באינטרסים כמו סדר, ניקיון, הפרעה לתנועה, אפשר יהיה לבקש ממקימיו למנוע את המשך ההפרעה על ידי הזזת האוהל, שמירה על תנאי סניטריה הולמים במאהל וכו'. במקרים בהם אמצעים אלה לא עזרו וההפרעה לציבור נמשכת, ניתן אף לדרוש את פינויו של האוהל. תנאים הנובעים אך ורק מנוחות העירייה, כמו הדרישה שכל מעלי המחאה ירוכזו במיקום אחד בעיר, אינם סבירים. האגודה לזכויות האזרח הגישה שתי עתירות נגד רשויות מקומיות המחייבות להוציא אישור מראש להקמת אוהלי מחאה בתחומן, ומפרקות מיידית אוהלי מחאה שהוקמו ללא הוצאת אישור, והעניין תלוי ועומד בפני בית המשפט. תם ונשלם הזכותון למפגין. תודה שצפיתם, וזכרו, להפגין זאת זכות.